כבר מתבגרים בני 14 שעוברים ממחלקה למחלקה. מה הם התנאים ואיך עוברים ממכבי להפועל פתח תקווה והפוך? שלום וערב טוב לך, מנהל מחלקת הנוער של מכבי פתח תקווה, אופיר לוזון. שלום לך אופיר. אהלן, ערב טוב. ושלום, זה אופיר או איציק? אופיר. אתה מדבר כמו אבא, אופיר. ממש. חשבתי שאיציק עונה לנו, זה בסדר גמור. ושלום וערב טוב ליושב ראש מחלקת הנוער של הפועל פתח תקווה, ארז אופיר. אהלן ארז. אהלן, ערב טוב אופירה. כדי שלא נתבלבל בגלל כל האופירים שיש פה, אנחנו נקרא לכם אחד ארז והשני לוזון, אני בטוחה שאתם תבינו אותנו. אנחנו רוצים לשמוע ממך, מנהל מחלקת הנוער של הפועל פתח תקווה, האם שמעת על שחקנים שעוברים מהקבוצה שלך למכבי פתח תקווה ויש להם סעיף בחוזה או תנאי בעל פה בין הצדדים ולפיהם אם משחקים מול מכבי פתח תקווה אתה לא משחק? אצלי במחלקה, השחקן שעובר ממכבי פתח תקווה, מהפועל פתח תקווה למועדון השני, הוא לא אמור לחתום על שום דבר ולא אמור, אין שום תנאים בין שתי המועדונים או ביני לבין משפחת הילד לגבי מעבר או איסור לשחק. אופיר לוזון, אם עוברים ממכבי פתח תקווה להפועל פתח תקווה, מותר לשחק נגד הפועל פתח תקווה או אסור? כמובן שכן. כלומר, אף אחד מכם לא שמעתם על שום סיפור, כי אלינו הגיע מידע ותקנו אותנו, אנחנו פשוט לא יכולים להגיד את שם הילד כי הוא קטין, ולפיו שחקן עבר ממכבי פתח תקווה להפועל פתח תקווה במצב הפוך, והיה שם תנאי נורא פשוט עם דרישה שהוא לא ישחק נגד קבוצה האקסי שלו. לא שמעתם על שום סיטואציה כזאת? יותר מזה, גם הוא אוים שאם הוא ישחק, הוא יקבל קנס של 20,000 שקלים, ואני מדברת על שחקן שעבר ממכבי פתח תקווה להפועל פתח תקווה. אופיר לוזון? אופיר לוזון בבקשה, מי רוצה עכשיו? ארז או אופיר? אני אדבר, אני חושב אני מחפש רגע משהו. אני חושב דבר כזה, סליחה? לא, ברקוביץ' פשוט מחפש איזשהו אס-אמס שהגיע אליו. אני חושב שדבר כזה הוא קודם כל מעבר לתקנון, אין דבר כזה, זה לא חוקי, זה לא תקין, זה לא שייך לימים שלנו שאנחנו מתעסקים בכדורגל המודרני. אני חושב שבין מועדונים צריכה להיות ביחסי ידידות. מעבר לזה, אסור לילד לעבור ממכבי להפועל או הפועל מכבי. בדרבי כל שחקני מכבי לשעבר שיחקו ללא שום בעיה? שיחקו, אני שמעתי גם את הטענה הזאת שמסתובבים. רגע, בוא, שני החבר'ה האלה... ארז אופיר ואופיר לוזון. עם כל הכבוד, לא מדברים אמת פה, אני פשוט קיבלתי אס-אמס. איזה? קיבלתי אס-אמס, אני לא מוצא את האס-אמס, על ילד משנתון 2001, שעבר ממכבי פתח תקווה להפועל פתח תקווה. עין שמו, בקיצור. אני לא זוכר את השם, אני לא... עין, אנחנו לא יכולים להגיד, אנחנו נגיד את האותיות הראשונות. וגם, אני לא יודע אם זה נכון, אני פשוט אומר מה קיבלתי, כן? כן. שאומר שהילד חתם על מסמך, האבא שלו חתם על מסמך, שאם הוא ישחק במשחק, האבא יצטרך לשלם למכבי פתח תקווה 20,000 שקל. של 20,000. אופיר לוזון, הדבר הוא חמור ביותר, אייל. לא עניין של חמור ביותר, זה לא קביל. ארז אופיר, סבבה, רגע, אופיר לוזון. כן, בבקשה. בבקשה. שתקתי, תנו לי בבקשה. בבקשה. אני רק עדיין מחפש את מדובר פה על שנתון ספציפי, שנתון 2001, שעברו 6 שחקנים ממכבי להפועל. למה? כאילו, לא שיחקו מספיק במכבי, רצו לעבור להפועל. נו. הייתי אומר שיש עוד כמה סיבות טובות שמחלקת הנוער של הפועל פתח תקווה בשנתיים האחרונות עשתה מהפך. תן לו לסיים. לא הפרעתי בדיבור, אל תפריעו לי גם. 6 שחקנים, אני נמצאים פה עובדות, מתוכם 4 בהשאלה ו2 בהעברה. יש לציין שלפי החוק, אתם מכירים את החוקים, יכלנו שלא לחתום לאף אחד מהם, וכולם לא היו משחקים, כולל הדרבי. יכלתי פשוט לא לחתום להם, ועד ינואר לא היו משחקים. באמת. יחד עם זאת, אנחנו כן חושבים על טובת הילד, והחלטנו לשחרר את כולם. בעוד 800 מטרים. אז ביקשת שלא ישחקו נגדכם? שנייה, אני אסביר לכם את הכל. יש 2 ילדים מתוך 6 שביקשו, ההורים, מאחר והילדים נמצאים אצלנו המון שנים, ביקשו מרצונם לא לשחק בדרבי. הם ביקשו שאתה דרשת? הם ביקשו. אז למה הסעיף של ה-20,000 שקל? שנייה, קודם כל אם אתה תראה לי את הסעיף שאני חתום על הסכם, שאני חתום על נייר כזה, מה שתרצו, אתם.
הנה, מצאתי את ה-SMS שקיבלתי, צהריים טובים אסור להגיד את השם ברקוביץ'. ברור, אני אמרתי צהריים עין טובים עין, אליי. מי שמבין יודע על מה אני מדבר. צהריים טובים אייל, שאלה לי אליך, ילד שעבר ממכבי פתח תקווה להפועל פתח תקווה הוכתם שאינו רשאי לשחק בדרבי, ואם יעשה כאן יחויב בתשלום של 20,000 שקל. האם הדבר חוקי? אייל, תן לי רגע להמשיך. הדבר היחיד שעשינו, הודענו לכל ההורים, יש לכם, אנחנו קיבלנו החלטה שילד שעוזב להפועל פתח תקווה יכול ללכת, אבל לא יכול לחזור. זכותנו, זה בסדר גמור, זה גם אני עושה, מה זאת אומרת? לא צריך זה החלטה של המועדון, ילד שעוזב, לא חוזר. זוהי החלטתנו. בסדר גמור. שביקשו לא לסגור את הדלת, אמרו שהם מוכנים שהילדים שלהם לא ישחקו בדרבי, מרצונם. ידוע לך שילדים קטנים, הם כרגע מושעדים, הם יכולים גם לעשות הסגר. למעשה הכל תלוי בהורים. כמו שאמרתם, זה לא קביל. אני לא חתום על מסמך כזה. אופיר, הכל בסדר, השאלה אם יש דבר כזה שהם צריכים לשלם לכם 20,000 שקל אם הם משחקים. לא, הם יכולים פשוט גם לעשות הסגר. לא הבנת אותי. העלינו את הנושא הזה בגלל הסעיף. העניין הוא כזה, ההורים יודעים שבמידה בהתחלה הם אמרו לי לא. נו. ההורים יודעים שבמידה הם קיבלו השאלה כי הם רצו ללכת ולשחק. אוקיי, עכשיו אני אשאל אותך שאלה אחרת. מתי המשחק, ארז, הפועל פתח תקווה, מתי המשחק? המשחק לא בחודש שבוע. סוף שבוע. הילדים האלה, לוזון, הילדים האלה רשאים לשחק נגדכם כן או לא? תלוי בהחלטת הוריהם בלבד, במובן שכן. אוקיי, תלוי בהחלטת הוריהם. זה משהו אחר, ברקוביץ'. זה משהו אחר. ברור. זאת אומרת, הם לא יצטרכו לשלם לך 20,000 שקל אם הם ישחקו. שיהיה ברור, אופיר לוזון. רגע, אופירה. אוקיי. הם יצטרכו לשלם לך או לא יצטרכו לשלם לך? הם לא יצטרכו לשלם, הם פשוט יודעים שהם סגרו את הדלת, במכבי פתח תקווה. אין בעיה, זה החלטה שלהם וזה... זה בסדר גמור, אין שום בעיה. זה החלטה שלהם ואני גם מצדיק אותך כי אני חושב שאחד שעוזב לא צריך לחזור. לא, אבל בואו חברים, זה ילדים בני 12, זה טירוף, זה לחץ אדיר. עכשיו, מה אני אומר כל הזמן, אופירה? לבטל את הליגות עד גיל טרומיים וכל הגילאים האלה, לא צריך ליגות, כי הנה, זה גורם לכל הדברים האלה. ברור, כן. ברשותכם עוד משפט אחד. כן. חשוב לציין עוד דבר אחד, שיש גם שחקנים שמהפועל פתח תקווה בהסגר כבר חודשים לא משחררים אותם, בניגוד לזה שאנחנו כן. אבל אני לא נכנס לפינות האלה כי אנחנו לא באותו ליגה. אופיר, לא הייתי מציע לך להיכנס לדברים לא נכונים ועובדות לא נכונות. לא, גם זה חוקי, אופיר, זה גם חוקי. יש חוק הסגר קטין. כן, יש חוקים, עזוב, יש חוקים. יש שחקן החוק הוא שמכבי חתמו להפועל והפועל לא חותמים למכבי. אופיר, אתה לא חייב לחתום, יש חוקים. אתה יודע מה אני עושה במחלקת נוער שלי? לא חותם, אלא אם בן אדם לא משחק בכלל, אז אני רוצה שהוא ילך לשחק. אבל ילדים שמשחקים, אני לא חותם על כלום. מי שרוצה, יש חוק הסגרים, שייכנס להסגר. אופיר לוזון, חברים, חייבים לסיים. אופיר לוזון סיכם את זה בצורה מאוד מפורשת, התוכנית הזאת מוקלטת. חברים, אם ההורים שלהם רוצים שהילדים ישחקו, לא רוצים, לא צריך. הוא לא תובע אותם באיזשהו סעיף. הוא לא תובע, אבל זכותו לסגור להם את הדלת. זאת זכותו לגמרי. זה בסדר גמור. זה בסדר גמור. אופיר לוזון וארז אופיר, מכבי והפועל פתח תקווה. תודה רבה לכם חברים, פרסומות.